בהחלט מגיעות למותן מגיעות כפיים. עכשיו אנחנו נעבור לדקסי. דקסי שלנו רק בת 6. דקסי מאוד אוהבת לטייל כאן בפארק על הסקטים שלה. מוכנה דקסי? נצא לטייל? ובלי לרמות. Как она знает, как она... Это молодая. למה תרגיל זה נראה פשוט למדי. פשוט עולים על הסקטים ומחליקים. אך לטורקי, נדרשת בין חצי שנה עד שנה להגיע לאכול את תרגיל זה. דקסי שלנו היא אלופה אמיתית, למרות שפה ושם יש לה רמאויות קטנות, בסך הכל היא ממש בסדר. בואי דקסי, נחזור חזרה. חיקי המקאו ידועים גם כערות, והם חיים זוגות ביערות הגשם של דרום ומרכז אמריקה. אך כיום, רובם נמצאים תחת סכנת הפחדה. זה עקב פליטת יתר של עצי יער בעת גידולם הטבעי. דקסי, בואי נראה לכולם איזו מחליטה